אורדן, יש איזה מסר לאלון חזן? לקראת הנבחרת? אמרתי תמיד, אני אוהד מספר אחת של הנבחרת הזאת. יש לי חלום להגיע אליה, אני לא משקר, חלום מאוד מאוד גדול. הלוואי ואני אהיה שם. אני לא חושב שיש לך מקום שם? מה שאני חושב זה לא רלוונטי, אבל הלוואי שאני אהיה שם, אני מאוד רוצה להיות שם, זה אולי אחד החלומות הגדולים בקריירה, אם לא הכי גדול. מקווה מאוד שבסימון הקרוב זה יקרה, וגם אם לא, אני אחזיק אצבעות וארצה שמאוד שהנבחרת הזאת תצליח, כי מגיע לנו כל התקופה הקשה הזאת שאנחנו חווים. מקווה שנזכיר רק לראות הצלחות ושמחות בעזרת השם.